קרניבורים יקרים, היום נכין טומוק הקרב. למה הקרב? בואו תגלו. כולנו מכירים את הטומוק, הנתח האהוב עלינו, שבסופו של דבר הוא סטייק אנטריקוט על העצם. כמה העצם נותן, מבחינתם, כלום ושום דבר. יש גם מחקרים מדעיים שמוכיחים, אבל הוא ליופי. אז מה שאנחנו נעשה זה סגנון שונה של טומוק. נותן שואו חשוב, סכין רצינית. זה הטומוק שלנו, סטייק יפהפה, כמו שאנחנו יכולים לראות, עם עצם, סטייל קובוי, כיף גדול, כל כך מצ'ו. כולם עושים אותו על הגריל, שיטת רוורסיר, והרבה מאוד שיטות וכל מיני דרכים. הראינו יותר מ5 מתכונים כאן בערוץ. הפעם נעשה אותו בסגנון אחר. מה שאנחנו עושים, בזהירות רבה, תפוס אותו באמצע, יכולים לשים לב כמה הוא משויש. זה הטעם, חברים, השיוש, השומן, זה מה שנותן לנו את הטעם, ולא העצם, רק שתדעו. קודם כל, אפשר לקרוא לזה טומוק לב, או טומוק הקרב, מהסיבה הפשוטה שהוא ממש נראה קרב. ועכשיו נעשה אותו על הגריל. איזה יפה. הגיע הזמן של הטומוק שלנו. אנחנו נפתח את הגריל של סטנלי. ואיפה נשים אותו? כמו שאתם מכירים אותי, אנחנו עושים אותו בשיטת רוורס סיר. מתחילים מהקומה העליונה. אפשר לסגור אותו בלי לחץ. נשים את הטמפרטורה לא הכי גבוהה, כי אנחנו לא רוצים שבעצם זה יצלה יתר על המידה. נותנים לו בקומה העליונה, ככה ייתן לנו רוורס סיר, זה אומר צליה הפוכה. לא חום, לא את ישר במכה אחת. בהדרגה. קודם כל שיתבשל בעצם מכל הכיוונים, ואז נצלה אותו כמו שצריך על הרשת התחתונה. נפתח את הסטנלי, גריל פגז, כולו נירוסטה. הטומוק שלנו כבר קיבל צבע יפה מאוד. תראו איזה יופי. ועכשיו אנחנו נוריד אותו ללמטה. אנחנו נפתח אותו בצורה הזו. עכשיו יכולים לראות את הצורה של העקרב, שהוא מתחיל לקבל צורה, ממש כמו ספר. גם כאן נעשה 54 מעלות פנימי, ואז נוריד את זה לצליה קרובה במנגל התחתון. אז יש לנו כאן את הטומוק הקרב, צורה של הקרב, או אפילו צורת לב, אם תסתכלו מלמעלה, ממש כיף גדול. נטעם אותו. שמנו מלח מקודם, אז אין צורך. זו השיטה הכי נכונה, לדעתי, להכין היום טומוק, שלא יוצא לכם רר, ולא יוצא... אתם שולטים בקצב, אתם שולטים במידת עשייה, גם לפתוח אותו ככה מול האנשים, הכי נכון, הכי כיף. אני אמשיך לאכול, אתם תכינו את זה לכם ולחברים שלכם. תיאבון.